בערב הסגירה של פסטיבל הסרטים ה-27 הישראלי, ואנחנו כאן בלוס אנג'לס, ואני ליד חלק מאוד נכבד מהסרט גבעת חלפון אין העונה. היי מנחם. אהלן. היי גברי. היי. מנחם גר פה, אבל לך יש ג'טלג? לא, say it in English, please, because I'm... אני, אין לי ג'טלג וכבר די, אני כבר פה כמה ימים, אני הגיע הזמן שלא יהיה לי ג'טלג. אני רוצה להגיד לך גברי, שבפייסבוק שלי אין בן אדם ישראלי אחד שאין לו תמונה איתך, אתה שלושה ימים פה, כמה תמונות עשית? אני לא זוכר, אבל באמת באלפים. מנחם יודע שאין לי מרפקים, והיום הייתי צריכה להשתמש במרפקים שלי כדי לראיין אותך. אנשים לא נותנים לנו פה אפילו שנייה של נחת. ספרו לי חוויה אחת משותפת מהסרט. תראי, קודם כל, הסרט הזה הוא סרט על מילואים שצולם בתנאים של מילואים, ואת האווירת מילואים לאורך כל הסרט, א', ב', קומיקאים צריכים קהל.